ערב טוב לכם, מנצחים ביחד, אני שמעון ריקלין, איתי דודו אולצמן, ערב טוב. ערב מצוין. לפני שאני אתחיל איתך, אני רוצה להגיד אני משהו. הייתה סערה על השופט מני מזוז, הוא נתפס בשקר, עוד מעט אנחנו נדבר על זה. אני שואל, מה אתם מתפלאים שתפסו את מני? כאילו, תגיד לי דודו, באמת, כאילו, כל מה לא שקורה מבין, פה, מאומה תפסו את השופט מני מזוז בשקר, אבל... אבל הם כל הזמן ליד האמת, עושים מה שהם רוצים, או שאני מגזים. לא, אני חושב שאתה לא מגזים, אני חושב שאתה אומר אמת, אני חושב שהעובדות מדברות בעד עצמם, ואני חושב שאתמול, עוד אתמול בערב, קיבלנו חידוד לדברים האלו, וחידוד באמת לאותו עניין, והבוקר כמובן שקיבלנו את העתירה, ובהחלט יש מקום לעתירה הזאת, ונראה מה יהיה תוצאות העתירה, למרות שאתה יודע, הלך הרוח אומר שיכול להיות שגם לא יתייחסו לעתירה הזאת, ויתנו למני... תן לי להגיד לך כלל, בסדר? תנו לי מצלמה. אני רוצה, תשמעו מה הכלל. דודו אולצמן וחבריו, או לא, לא דודו אולצמן, אחרי זה יורג את איך השידור. אנשים חושבים שבבית המשפט העליון מתנהל כעת דיון משפטי, שבאמת שקלה וטריה, ובוחנים את הראיות, וכו' וכו'. אני הקטן שלמד רק שנה משפטים, אומר לכם שלדעתי, הדיון בבית המשפט העליון הוא פוליטי לחלוטין. שופטי העליון מנסים להבין מה רע לנתניהו ומה טוב לנתניהו, ואת מה שטוב הם מנסו למנוע ממנו להשיג. תזכרו מה שאני אומר לכם. הם חושבים, מה נתניהו רוצה? בחירות? לא יהיו בחירות. הוא רוצה להקים ממשלה? ימנעו ממנו. על זה הם חושבים. כל הסיפור של המשפט לצערי הרב אבל אני... עבר. אבל יכול להיות שאני טיפה מגזים. לא, לא, לא יודע שאתה מגזים. אמרתי לך את זה... לכל אורך החודשיים האחרונים. תקשיב, כל תוצאה של העתירות האלו תהיה טובה לביבי נתניהו. לא משנה. לכן זה לא משנה... וזה משגע אותם. וכן, וזה לא משנה, בשביל זה אמרתי לך, זה לא משנה מה הוא חושב ומה הם חושבים בשביל להבין מה הוא חושב כמו שאתה אומר. כל תוצאה היא הדבר הטוב ביותר לבנימין נתניהו. טוב, בוא נעבור לכלכלה. אבל עזוב את זה. דודו, בוא נעבור לכלכלה, דיברנו לפני התוכנית, אמרת לי שאנחנו לא שמים לב, אבל קוראת פה דרמה. גדולה עם מאוד. עם יצחק תשובה. נכון. אנחנו לא מספיק שמים לב לכלכלה, לפעמים במגזר שלנו. בוא תסביר לנו מה קרה ומה המשמעות. קודם כל, יצחק תשובה ממונף. הוא לא עמד באחת מהלוואותיו לבנק לאומי. כנגד אותה הלוואה יש לו מניות של... לבנק לאומי יש מניות של דלק קידוחים. ששולטת באחד בעצם בשני מאגרי הגז. גם תמר וגם לוויתן בשותפות. בשותפות. זה מאוד מאוד חשוב, כי זה משפיע על מחיר הגז שמשלם המשק לשותפות הזאת. ובאותה נקודה, אני אומר היום, כאשר אנחנו רואים שמחירי האנרגיה נמצאים במקום כל כך נמוך, ויצחק תשובה נמצא אחרי שהוא פרסם את הדוחות וביקש לדחות ולדחות ולדחות את הדוחות של חברת הים של דלק, של דלק קבוצה, והוא נמצא בגירעון ויש הערת עסק חי, ורובנו חושבים ומעריכים שהוא לא יצליח לעמוד בפירון חובותיו, וזאת ההזדמנות שבעצם אני רוצה לומר לך, לראש... רגע, מה הדרמה שבנק לאומי יכול לחלט? הוא הגיש, כן, שבנק לאומי יכול... תקשיב, אני בעצמי לא כל כך, אתה יודע, זה כל כך קשור. בנק לאומי יש בידיו את אותם מניות, שבעצם הוא יכול היום, בית המשפט נתן לו אוקיי... לממש אותם. לממש אותם, מכיוון שיצחק תשובה לא עומד בקובננטי, כלומר בתנאים. זה אומר... זה אומר אובדן אמון. זה אומר, קודם כל, לא צריך עכשיו להיכנס לנושא הזה, זה אומר דבר אחד מאוד חשוב. זה אומר... שמשק הגז, בעיקר של מדינת ישראל, יכול לעבור לידיים שאולי אנחנו לא רוצים שיהיו שם. הרי סך הכל היום, באירוע כזה, יכול לבוא גוף זר ולקנות את אותה מניות. כבלאומי, מה אומר? אני רוצה למקסם את המחירה שלי. ואני פה בא ואומר, זאת הזדמנות טובה, מכיוון שמחיר הגז נמוך, וההסכמים שיש לחברה העיקרית, אני חושב חברת החשמל, שההשפעה זה, היא גדולה מאוד על כל אחד ואחד, כולל כל המשק הכלכלי של מדינת ישראל, כי בסופו של דבר זה תעריף החשמל. אם המחיר שחברת החשמל תשלם בעבור יחידת גז, יהיה נמוך יותר ממה שהיא משלמת היום, והיא צריכה לשלם מחיר יותר נמוך, אנחנו כולנו נרגיש את זה בכיס, ולכן אני אומר דבר אחד. ולכן מה ממשלת ישראל צריכה לעשות? ולכן אני אומר ממשלת ישראל, אני אומר לביבי נתניהו ראש הממשלה, אני אומר לשר האוצר, אני אומר לשר האנרגיה, לכולם, תתכנסו ביחד, תקבלו החלטה, תיקחו את משק
הגז היום לידיים שלכם, על ידי זה אנחנו נוכל לקבל... אתה בעצם אומר שהממשלה תקנה דלק? איטלים אותה? מה היא תעשה? בעצם יכולה להלאים את המשאב הזה. דודו, מה, אנחנו ברוסיה? לא, לא, למה אנחנו ברוסיה? יש לי שאלה אליך. חברת אל על בקשיים? לא יכולה היום, לא יכולה... כן, אז רוצים, אגב, רוצים למזג אותה. עזוב אותה, מזג. אז אני אומר לך שמדינת ישראל יכולה להלאים אותה, לקחת אותה, לסדר אותה, לסדר את כל ההסכמים, לממן אותה, וכשהעסק יהיה הרבה יותר טוב, ללכת ולמכור את זה גם כן. זה לא דבר רע. ממש לא דבר רע. ולהזכירך, אם אנחנו מדברים, שנות ה-80, כאשר קרסו כל מניות הבנקים, כל הנושא הזה, הבנקים הולממו. קרה משהו? לא קרה. היה רק טוב. לאחר מכן הם נמכרו. מדינת ישראל לא הפסידה. אותו דבר פה. אני חושב שהדבר הזה בהחלט יכול לתרום לכלכלת ישראל. אנשים בחברת החשמל מודאגים לדעתך מהנושא? הם חושבים כמוך? אני חושב שחברת החשמל בהחלט שמסתכלת בעיניים פקוחות, מה שנקרא, על העניין הזה עוקבת בדאגה, מכיוון שבסופו של דבר הוא הצרכן הכי גדול של משק הגז. אני רוצה עוד נקודה, לפני שאני עובר פה לעורך דין זאב לב, תגיד, אתה אל תפחד, מה קורה עם האתר הזה של ה... שאמורים שהייתה הבטחה של ראש הממשלה? הייתה הבטחה של ראש רשות המיסים, של ביבי נתניהו, שהעסק הזה יתפקד. במסיבת העיתונאים. במסיבת העיתונאים, מחר בבוקר. נכון. מחר בבוקר זה לא עבד. לא עבד. העסק הזה לא עבד. לא היה. עבד רק אתמול הלילה, ב-12 בלילה, כלומר, בין יום שני ליום שלישי, בין שלישי לרביעי, התחיל לעבוד. נכון שהם טיפלו עד עכשיו ב-24, אולי יותר, 1,000 בקשות. אני אומר לך, מהרבה גופים, מרואי חשבון, מחברות, מעצמאים שמנסים להיכנס לאתר הזה, ובמשך שעות על גבי שעות לא מצליחים. אז אם אתה כבר... דודו, דודו. אני אומר לך את זה. דודו, אתה מזייף. למה אני מזייף? כי אתה רוצה להגיד... לא, אתה רוצה להגיד משהו יותר חמור. אני רוצה להגיד שידעו שהעסק הזה לא יכול לקלוט את הכמות העצומה. ולמרות זה אמרו זה פתוח. זה מה שאתה אומר. נכון. זה בדיוק מה שנאמר, נכון? כלומר, אתה אומר שראש הממשלה והנציג של רשות המיסים שיקרו את הציבור? אני לא אומר שיקרו. אולי הם לא העריכו נכון את העוצמה ואת הכמות. לא, אבל עובדה שאתמול העסק הזה לא עבד. זה נפתח רק ב-12 בלילה. אמר ראש רשות המיסים, אתמול ב-11:30 בלילה לתקשורת, הוא אמר ב-12 בלילה האתר יתחיל לפעול. ועובדה שאתה שומע את זה כל הזמן, במהלך כל היום, שאנשים לא מצליחים להיכנס לתוך האתר, בכדי לעשות את הפעולות הפשוטות, איך הוא אומר את זה? 1, 2, וזה אצלך... דודו, אנחנו עוד נמשיך לדון בזה בהרחבה, אבל בינתיים אני רוצה לפנות לעורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה. בוא נתחיל דווקא בסרטון, אני רוצה להראות לך שקשור ליאיר נתניהו, בוא תראה אותו, בבקשה. סרטון או תמונת סטילס? אני אומר לכם, רע! יאיר, תזכור את ההבטחה שלנו, זה נראה רחוק מאוד. תאמין לי, אמרנו לך כל הזמן, אנחנו יודעים למה אתה צריך מאבטחים. תאמין לי שאנחנו יודעים, יום אחד אתה תהיה בלי מאבטחים. וואי, אין לדעת. אבל, סמיכה יאיר, עלינו. טוב, אנחנו רואים פה איום של, לדעתי, נדמה לי שיואל אסטרון לקחת אותו עכשיו לפרויקט שלו, לאזן את התקשורת, את האיש הזה. הוא גם היה כתב בארץ, למיטב זיכרוני, קוראים לו שדמי, נדמה לי, חיים שדמי, אני חושב. חיים שדמי קוראים לו. הוא מאיים פה בצורה ברורה, אומנם על יאיר נתניהו, ובכל אופן נתניהו כנראה דמה מותר, תגובתך. הדין הפלילי הוא פחות התחום שלי בהקשר הזה, אבל ודאי שאנחנו מצפים ממערכת משטרה שידעה לזנק ולטעון להטרדת עד מאיזה רכב שהשמיע מוזיקה רועשת מול בית של עד בעבר, וידעה לעצור פעילי ימין על כל שטות ועל כל איזה פלייר שחולק, אנחנו מצפים מן הדעת לפעול בצורה שווה כלפי איומים, על פניו, נשמעים לי כמו איומים ממש בוטים לפגיעה בגופו של יאיר נתניהו. ככה הייתי מצפה. בהקשר הזה המשטרה, לא בפעם הראשונה, לדעתי, קצת מזייפת, בלי לחץ, בלי דחיפה מלמטה, אנחנו רואים שדברים לא כל כך קורים. אז מה אתה רוצה להגיד לי בעצם זאב? שבעצם אין פה עניין של שמירה על החוק, זה תמיד עניין של לחץ עיתונאי, והמשטרה חושבת שאם למשל עושים כזה, אומרים כאלה דברים. מאיימים, אגב, לא, זה לא רק על יאיר נתניהו, גם על בנימין נתניהו יש איומים חמורים וחריפים ביותר, שנתקלים באיזו סלחנות, באיזו צורה לא מובנת. אז מה, המשטרה מחכה שהתקשורת תפעיל אותה? ת,
תראה. עשו לו משהו לחיים שעד מי עזר? אני לא יודע, אני צריך להגיד בכנות, אני לא יודע ממתי הצילום הזה, והאם הוגשה תלונה, כל הדברים האלה לא ידועים. לא, אבל יאיר נתניהו טוען שהוא הגיש תלונה על איומים לחייו למשטרה, והעסק הזה לא טופל. בהקשר הזה צריך להגיד, משטרת ישראל יש לה שר ממונה. והפניות שלנו בהקשר הזה, לא מהיום ולא מאתמול, הם כלפי השר הממונה למשטרה הזאת, שממונה עליה ברצף. אגב, זה קשור גם בעקיפין, קשור גם לכל הסיפור שמדברים עליו עכשיו, על המינויים, כי להזכירכם, בגלל פסיקת בית המשפט ובגלל היועץ המשפטי לממשלה, למשטרת ישראל כבר יותר משנה, אנחנו עוד מעט כמעט שנתיים כבר בלי מפכ"ל, עם ממלא מקום. אולי זה גם משפיע על הסיפור הזה, אבל... אני רק רוצה להתקן אותך, שנתניהו ובנו התלוננו על הסתה נגד פעיל השמאל הזה, כלום, שום דבר, למיטב ידיעתי. אגב, אני אשמח אם תביא תשובה, יונתן, מגלעד ארדן, תוך כדי התוכנית, או מהמשטרה, אם אתה אפשר לפנות אליהם לקבל תגובה על האירוע החמור הזה, סליחה שכתב... אגב, זה לא היה המקרה הראשון שהם מתלוננים בו על אכיפה מאוד סלקטיבית של המשטרה. אנחנו יודעים את ההבדל בין היחס להפגנות שמאל לבין היחס לשפי פז, כשהיא מעיזה להוציא את האף שלה לאיזשהו סוג של מחאה. אנחנו מכירים את היחס המאוד אגרסיבי שנתקלים בו פעילי הר הבית. אנחנו זוכרים את הסיפור שהיה עם חבר הכנסת יהודה גליק, שעד אמצע הלילה ערכו לו חיפוש בבית. איך יוצרים סטנדרט אחיד לכולם? איך יוצרים מצב שגם למפגיני ימין או גם לאחרים, כולל משפחת נתניהו, המשטרה תתייחס ברצינות? מה עושים? בהקשר הזה אני חושב שהפתרון היחיד הוא... אתה יודע, הימין בשלטון. או, תקשיב, הימין בשלטון ומפלים את הימין, אני לא מבין. שהימין יהיה בשלטון, אז... הימין לא בשלטון? הימין לא מפעיל כאן שום כוח שלטוני. סתם דוגמה אחת פשוטה, מסמך יצחקי, נכון? שפורסם וזעזע, אותי לפחות באופן אישי, זעזע, המשטרה מחזיקה מסמכים על חברי כנסת. קרה משהו? מישהו מהנוגעים בפרשה פוטר? מישהו... תראה, דודו אולסון יושב בצד ומחייך, הוא מבסוט. לא, אז מה אנחנו רוצים? יושב מבסוט. מה אנחנו רוצים שישתנה, באמת, עם הממשלה, אם השר הממונה לא יודע להניח את הרגל שלו, לדפוק על השולחן ולהגיד, חברים, יעופו פה ראשים אם דברים לא ישתנו. אז זה מה שנקבל, אז הזנב מקשקש בכלב, זה... אני אגיד לך, אני מעריך, שהמשטרה כן עושה, רק היא לא מפרסמת, כי אני לא מאמין שאחרי אירוע כזה, כפי שאנחנו ראינו, עם מילים כל כך חמורות שנאמרו שם. איום מפורש. רגע, מילים חמורות, תקרא לזה איום, תקרא לזה, הכל בסדר. אני חושב שזה חמור מאוד, זה לא צריך לאמר, אסור לאמר את זה, לא משנה כרגע ימין שמאל, כנגד אף אדם במדינת ישראל. ובטח נגד מישהו שנמצא כעובד ציבור, שלטון, you name it. אני אומר שאני מעריך, ואני אומר את זה בזהירות, שמשטרת ישראל כן עושה, לא מפרסם את הדברים, וברגע הנכון, אתה תראה שיהיה מעשה. כן, על פעילי ימין בשלב הזה כבר היו יושבים במעצר. מה זה במעצר? ניסיון העבר מלמד אותנו. דודו, אתה יודע מה קורה עם פעיל ימין? היה אומר את זה, מעיז להגיד זה על איש שמאל? קודם כל, כותרות ראשיות, כל המהדורות נפתחות, המשטרה עוצרת אותו, ואחרי זה בודקת מי נגד מי. מה, הצמיד לו הבטחה כאן לפרקליטים על דברים הרבה יותר קטנים מזה. אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך? אני רוצה להגיד לך, באמת, ריקלי... אם אתה לא אומר לי, איך אני אדע? לא, בעניין הזה הוא. אני אומר לך שהימין נמצא ברוב במדינת ישראל. רוב, אוקיי? אני אומר לך את זה, לא אתה צריך להגיד לי, אני אומר לך את זה שהוא נמצא ברוב. והוא שולט, כפי שאתה אומר, הימין שולט. אז יכול להיות, ואני אומר את זה עוד פעם, אולי הכוונה שלנו, אוקיי? אני אומר את זה שלנו, ואני מכליל אותי יחד איתך, שיכול להיות שהתקשורת האחרת בעצם לא נותנת לזה את המשקל הראוי של כל להיות. האירועים האלו, אוקיי? אני מקבל את זה. בזה אני רוצה להגיד לך. אני אוקיי? מקבל את זה, יכול, כולל עליי, אני מקבל עליי ועל הערוץ. כי אני... יכול להיות שאנחנו לא מספיק דוחפים, אבל תשמע, המשקל אגיד, שלנו לא כזה... בבית אני אומר לך את זה, ואני נמצא 20 שנה בתקשורת, ואני אומר לך את זה, יכול להיות שבהחלט הדבר הזה באמת יש נטייה לא לשים את הדברים של, של הימין, או הדברים, אני קורא לזה, הדברים הקיצוניים, המהותיים, הבעייתיים בעניין הזה, ואל תשכח דבר אחד. ובאמת אני חושב שיאיר נתניהו מושך אליו אש. אז זה לא אומר שאתה חייב, מה שנקרא, לאיים עליו, אתה חייב להתנהג אליו בצורה כזאת, אבל יכול להיות, שלא אנחנו, אלא אנחנו בהחלט רוצים, אנחנו מביאים את הדברים כפי שהם. יכול להיות שהתקשורת האחרת,
בעצם רוצה להנמיך, להוריד, להעמיד בדברים האלה. אבל אנחנו חשבנו שרשויות אכיפת החוק, הן פועלות לפי סטנדרטים מקצועיים ואחידים, אז זה משנה מה, התקשורת אפשר לבוא אליה בתלונות, והתלונות שלכם בוודאי מוצדקות, אבל רשויות אכיפת החוק תמיד סיפרו לנו שהן עובדות לפי קריטריונים אחידים ושוויוניים. חבר'ה, בואו, אני רוצה להמשיך איתך, אנחנו הבאנו אותך גם לדבר על מזוז ואנוחנה, בואו נתחיל לדבר על מני מזוז. אתה, שוב, אני מציג אותך עורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה. אני מודה שאני לא הופתעתי בכלל ממזוז, אני מצטער, גם אין לי ציפיות מהם, אבל אתה עורך דין, תגידי, שופט בית משפט עליון משקר, מוקלט, משקר. גיא זוהר בדק את זה בתכונית שלו בתאגיד, הראה, התייחס, כן, התייחס לעומתי לשר אוחנה. תסביר לי, אני יודע שזה לא יעלה על הדעת מה שאני אומר, למה מזוז לא הולך הביתה, למה הוא לא מתפטר, למה בית המשפט לא מגנה אותו, למה אף אחד מהשמאל לא אומר מילה נגדו. אוקיי, כנראה שהכל קשור למלחמה הגדולה, הכל פוליטי. אבל אתה עורך דין, איך אתה מגיב לזה? אני אפתיע אותך אולי. לדעתי, הפער בין מה שנכתב בהחלטה של מזוז לבין המציאות, כמו שגיא זוהר הראה, הוא אפילו לא הנקודה הכי בעייתית בסיפור הזה. אוקיי. הנקודה הכי בעייתית בסיפור הזה מתחילה הרבה הרבה לפני זה, עוד בסרטון ההוא, במציאות הזאת, שבה יושב שופט בית משפט עליון, ונשאל שאלה פוליטית לחלוטין על שר בממשלה, ומרגיש חופשי להגיב ולבקר את אותו השר. אתה יודע מה? מטרד. יפה, לא חשבתי על זה, יפה. זה מציאות מדהימה בעיניי. היא באמת מציאות מדהימה, שזה נראה לו תקין שהוא יישב בכנס ויענה ויבקר באופן פומבי את השר. ואחרי זה אותו, אנחנו ממשיכים למציאות הפגומה, שאותו שופט עליון יושב בבית המשפט היום, יושב בדיון, כמו שאתה פתחת, דיון פוליטי לחלוטין, באיזשהו שלב שם, היום הכל משודר, אני מכור לזה, זה המלצת הצפייה שלי, זה שידורי הדיונים בבגץ. אומרת שם הנשיאה, באחד הזה, לאחת האותרות, את מדברת פה פוליטיקה, לא משפטים. והאמת היא שכל הדיון, יש שם שבע של הדיון, הכל פוליטיקה, הכל פוליטיקה. והכל מורבה, והכל... אני תכף חוזר אליך, פשוט יש לנו טרן רזניק, הוא הועיל בטובו להתחבר לסקייפ. או שכן, או שלא. כן, שכן. שכן, רן רזניק, הכתב המצוין של ישראל היום, ערב טוב לך. אהלן, ערב טוב. תגיד לי, אנחנו, כמובן, אנחנו עושים את המעקב היומי אחרי הקורונה. כמה חולים היום נדבקו במדינת ישראל? מאתמול, אני יכול להגיד, אני לא יודע כמה היום. מאתמול. אי אפשר לדעת עוד כמה היום. כמה עשרות רק. כמה עשרות בודדות, על פי נתוני משרד הבריאות. רן, זה 20-30 או זה 60-70? 70-40. אוקיי, אז אתה יכול להגיד עשרות בודדות, כאילו, לא... אמר. עשרות בודדות, אמרתי. עשרות בודדות. תגיד לי, רן, אז כלומר, מה שאני חושב כמסיבת הסיום, מסיבת העיתונאים שנתניהו עשה, זה תואם את הנתונים שאנחנו מקבלים מהשטח. אכן, זה מתחיל להיות שולי. נכון, זה... זה מתחיל להיות בשורות מאוד טובות, ספירת הרגעה, ואנחנו בתוך הצפירה הזאת, אם תרצה, פחות, הרבה פחות נדבקים, ממש כבר עשרות בודדות, וזה על פי מה שמצפים ומקווים ילך וירד עד אולי לאפס, או עד גבול האפס, או סביב עשר, פחות ופחות חולים מונשמים, פחות ופחות חולים קשים, וזה המצב שלנו, המצב הטוב של ישראל, ולכן יש גם באופן מדורג יציאה כזו משמעותית. שימו לב, יש תוכנית בכל משרדי הממשלה לצאת, נכון, מכל ההגבלות שהיינו בהם תוך מספר שבועות. אני אגיד לך מה אני לא מבין. אני, לצד ספירת ההרגעה, אני שומע ספירת איום. נכון. לא, אנחנו אומרים בקרוב, אוטוטו. תקשיב, רן, אני פה מאמר, אני מקווה שזה לא מוקלט. אל תקליטו, חבר'ה. תקשיב, עד הסתיו לא יחזור. זה לא יחזור. אני לא אומר שלא תהיה התפרצות כזו או אחרת. אבל חבר'ה, צופים פתאום התפרצות, פתאום שתהיה פה של אלפים? רן, למה עובדים על הציבור? זה לא אמיתי. לא, מה זה למה עובדים? אתה מתחיל להיות כמו פרופסור לס. לא עובדים ולא על הציבור. אני מבקש את הדייק, פרופסור לס. תגיד נכון. אמרתי לס. לא, צחקתי, אז חיכיתי את ארץ נדרת, לא משנה. רן, סליחה שצחקתי איתך. פספסתי משהו. רגע, אל תהיה כמוהו. אוקיי. ואני רוצה להזכיר משהו, וזה כמעט נראה משונה שאני מזכיר אותו על רקע צפירת הרגעה, שאמר, נכון, משה בר סימנטוב, לפני מספר שבועות, דיברנו על זה כאן, שכל המאבק בקורונה בעולם ובישראל, הוא קרב
תחת ערפל קרב סמיך בשדה מוקשים. אז היום ערפל הקרב הזה הוא לא הרבה פחות סמיך, הוא קצת יותר טוב המצב של הערפל, ועדיין אנחנו בשדה מוקשים, אולי עם פחות מוקשים בשדה הזה. כן, רן, תפריד בין אי הידיעה שלנו על הקורונה, שהיא עדיין מתמשכת, לבין הנתונים... לבין ההפחדות. כן, כן, אבל אני רוצה לשאול אותך, הזכרת את בר סימן טוב, גם הזמן שלנו הולך ומצטמצם, אז אחרי אני חותך, הייתה עליו קצת ביקורת היום, שהוא התראה נדמה לניו יורק טיימס, או לעיתון בארצות הברית, ושם הוא אמר שצפויות 100,000 בדיקות סרולוגיות, הבדיקות שמאתרות את הנוגדנים בגוף. פה בישראל אף אחד לא שמע מזה, לא סיפרו לנו על הדבר הזה. אתה מכיר את זה? אני לא מכיר את זה. לצערי הרב, הוא התראיין על זה, כמו שאמרת, לניו יורק טיימס, והוא או משרד הבריאות לא דיווחו על זה, לא לתקשורת בישראל, לא לציבור בישראל. תסביר לי. לא דרך התקשורת וגם לא בשום דרך אחרת. מוזר קצת, לא? מוזר מאוד, מוזר, תמוע, לא ראוי. בדיקות כאלה של 100,000 ישראלים שהם מתכננים לעשות, כדי לעשות מדגם על הקורונה בישראל, מדגם חשוב מאוד, שיאפשר לזרז את היציאה מההגבלות, היו צריכים לדווח עליו, היו חייבים לדווח עליו לציבור לפני הניו יורק טיימס. רן רזניק, מסכים איתך. פרשן בכיר בישראל היום, פרשן מצוין אפילו. חסר קצת חוש הומור, אבל בסך הכל אחלה פרשן. רן רזניק, תודה רבה לך, ערב טוב. אני רוצה להמשיך איתך, עורך דין זאב לב. דיברנו על מני מזוז ודיאקת לדעתי בעניין, שעצם הרעיון ועצם הביקורת על שר ממונה, התרגלנו לזה, אנחנו עכשיו שואלים את עצמנו משקר או לא, אולי זה גם קשור אחד לשני. מה השר אוחנה בעצם מערער? מערער על הפסילה שהוא, על אי התגובה שלו על מני מזוז. כן, אז בואו נדייק בהליכים. הוגשה בקשה לצו ביניים על ידי עותרים, התקבל, זה חשוב להזכיר, הצו שנתן השופט היה רחב יותר ממה שהוא התבקש על ידי העותרים. כן, הוא לא התבקש למעשה. הוא התבקש לתת צו מסוים רק לגבי דן אלדד, והוא נתן צו גורף לגבי כל מינוי אחר של השר אוחנה. מדואג לחבר שלו מנדלבליט, בסדר, אוקיי. ואז, אתה אמרת, אני... אני אומר, אני אגיד יותר מזה, תעצור שנייה. אני רוצה להגיד לכם, יונתן, אל תהרוג אותי. תראו, הטענה היא נורא פשוטה, אלה חסון הביאה אותה. לפי הטענה יש ראיית זהב שנמצאת בפרקליטות. כל מי שמנסה לפתוח או להגיע לראיית הזהב הזאת... נשרף. נשרף, מושמד. אלדן אלדד ניסה גם, מושמד, נשרף. בולמים אותו. מנדלבליט הוציא אז הנחיה שהאדם היחידי שראוי להיות פרקליט, בגלל המדתיות והסבירות וכל הסיפורים, זה נדמה לי מומי... למברגר. למברגר, כן? כלומר, הוא זה שגם דאג בעצם לסגור את התיק. נכון, בדיוק, הוא דאג לסגור את התיק למנדלבליט. כלומר, הפרקליטות ממשיכה לשמור על עצמה, זכורה לטוב, אולי לא כל כך לטוב, הוא דוד ממחוז תל אביב. הכאוס ממשיך, לא לטוב, אני אומר את זה גם ככתב אישום, נגד ממשלת הימין שמאפשרת את הביזיון הזה שפוגע בכולם, בכל אזרחי ישראל. כי אם הם עושים את זה ברמות הגבוהות האלה, ואם הם עושים את זה לממשלת ישראל ולנציגים בולטים, מה הם עושים לכם ולי ולנו? כן, סליחה על הקטיעה, אבל זה היה חשוב לי לדייק את הנושא הזה. אמרת שמי שמתקרב נשרף, אני רק רוצה להגיד שהמינוח בפרקליטות הוא בואר. יש לנו שלוש החלטות של נציב הביקורת על הפרקליטות, על חומר שתלונות וכל מיני בעיות, תיקים בעייתיים שהיו בפרקליטות, ובאורח פלא בוערו התיקים ולא נמצא החומר. בואר, כן. זה החלטות של נציב הביקורת, פרסם, לא אני. כן. בכל מקרה... משפט אחרון. אז מה שהשר בעצם ביקש, השר ביקש פסילה של השופט מזוז. השופט מזוז הודיע שהוא לא רואה סיבה לפסול את עצמו. כי אני גודי מינים. כמובן שלא. ועכשיו בעצם יש מוגש שירות. עכשיו אחרי שראינו שמזוז כן מתייחס באופן אישי לשר אוחנה, יש כנראה גם היבט אישי בין השניים, ולכן בעיניי לפחות, אבל מה אני כבר מבין? לא, אבל אני... הדרישה של השר אוחנה היא צודקת. נכון. דודו, משפט אחרון. ולכן מן הראוי הוא, אתה יודע, אפילו למרית עין, שלא הוא ידון, שידון מישהו אחר, זה הכל. הם לא סופרים אותנו. עורך דין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה, תודה רבה. תודה. אנחנו נצא לפרסומות, תכף נשוב. ا
ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. הפרשן המצוין שלנו. מה שלומך? ראיתי קודם על... אני מחמיא לך, כן, אתה אחלה. לא, ראיתי על רזניק, מה שדיברתי. מי שאני חושב שהוא... אני בסדר גמור. אני מחמיא. אתה חוזר מסיור בבנימין, נכון? ממש לפני 3 שעות, כן. אוקיי. מסייר בכל חטיבת בנימין שם, מסתכל על המפקדים, עומד מול כיכר רמאללה, מסתכל מול בירת הטרור, ושומע שם את הסמח"ט. מה למדת? למדתי שני דברים מרכזיים. קודם כל, שהכוחות שפועלים שם, גם נצח יהודה וגם גדוד חרוב שעלה עכשיו מעזה לשם, עובדים הרבה יותר קשה מאשר היה לפני עידן הקורונה. זאת למה? אני יודע שאתה מרים גבות וגם שתי ידיים. בשל העובדה... לא רואים אותי, הנה. הנה, עכשיו. הנה, מרים ידיים. בשל העובדה הבסיסית שישנה כמות גדולה ביותר של חיילים, כיוון שהכמות השחרורים היא קטנה יותר, ולכן יש כמות הרבה יותר גדולה של חיילים בתוך הבסיסים, ולכן מנצלים אותם להרבה יותר מעצרים, להרבה יותר פעילות, ואותה חוליה למשל שנעצרה רק לפני 3 שבועות, אותה חוליה שתכננה לבצע פיגוע באצטדיון טדי, שדיברנו על זה כאן בשבוע נכון. הזה, זאת הפעולה של הגדוד של נצח יהודה, שאיבד גם כמה מחייליו גם בגבעת אסף, הייתי שם, ומספר לי שם הסמח"ט, סגן אלוף שמעון בן זכריה, על כך ששיתוף הפעולה עם הפלסטינאים עולה גם הוא דרגה, והם בשיתוף פעולה מאוד טוב איתם, ולמרות שמסתכלים על רמאללה כבירת הטרור, ולמרות שהם מבינים ששם הטרור עדיין מרים את ראשו כל הזמן וינסה להרים את ראשו, הם עובדים לילה, לילה ויום יום כדי לבצע יותר מעצרים. כשאתה נוסע בצירים ואתה מבין את השליטה שלנו, כולל הבנייה שלהם. עכשיו היה אחד המחסומים היותר כאובים, מחסום פוקס, בוודאי שמענו עליו ושמעו עליו התקפים. כן. הרבה מאוד פיגועים, ראיתי אפילו את החורים בתוך הזכוכית המשוריינת, ואתה למד שצהל עכשיו משתכלל, לומד, בנה אפילו עכשיו מבנים חדשים, פילבוקס חדש. בקיצור, צהל משנה את עמדותיו ואת פעולותיו. ואת פעולותיו גם כעת בעידן הקורונה. בעידן הקורונה. אוקיי, okay, דיברת על בנייה, נעבור לגוש עציון, גבעת האיתם, אפרת, נפתלי בנט, משלים תהליך בעצם של הרחבת הטאבה, תוכנית הבנייה האדיר של אפרת, וזה אומר מה? אלפי יחידות דיור חדשות? אומרים על, אני אתן לך מספרים, 7,000 דירות חדשות. זה כמות אדירה של דירות. זה אמיתי או שוב הסיפורים של התוכניות, זה בשלב הזה, ואז אישור מחדש, ומתגנים אותנו 20 פעם. תראו את קובי מחייך. תראו את קובי מחייך. שאלת אותי קודם בשאלה הקודמת, וגם שאלת את עצמך, האם זה אמיתי כל הסיפור הקודם הזה, גם כן מה שדיברת עליו קודם לכן. לכן, תשמע, בסופו של דבר תהליך אישור הוא שלב אחד, פורמלי. יש לומר את זה ביושר לצופים שלנו. כמו שהסיפור של הנגשת מערת המכפלה, כמו שהסיפור של השוק בחברון. מישהו צריך לתת את הסטארט. גם כאשר נוסעים למרחק רב, אתה צריך להניע את האוטו בהתחלה. מהו צטונג נדמה לי אמר, שכל גם דרך בטלף מילין מתחילה בצעד קטן אחד, נכון. אבל באמת יש פה את העניין של הרחבת הטאבה, זה צעד... מאוד התנגדו עליו, מאוד התנגדו לתהליך הזה, להכריז על אפרת, שהיא לא הייתה בשיא הקונצנזוס, נכון? שרבין, זיכרונו לברכה, זה שדחף להקים אותה, אבל מאז עברו הרבה מים גם בירדן, גם בשנה הזאת, ואפשר להבין את המציאות שבה הרבה מאוד שרי ביטחון ומינהל אזרחי לא הסכימו לכך, לא יודע מי יהיה שר הביטחון הבא, אבל עצם העובדה שניתנה דחיפה ואישור ראשוני, יש לזה בסיס היום גם להגן עליו בבית המשפט הגבוה לצדק, אם זה יגיע אי פעם. תשמע, האמת, כל הכבוד לבנט בעניין נכון, הזה. אין ספק. גם מערת המכפלה, גם הסיפור הזה. גם מההנגשה שמערת המכפלה הוא עושה, גם... סיפור אחד שסיפרו לי היום, במשך לאייטם הקודם, ביקשו ממני כל הזמן, תגיד לסמוטריץ' שר התחבורה שסוף סוף יעשה את הכביש. הייתי ליד הבית שלך, בכוכב. עברתי גם שם, הכביש שהולך בגבעת אסף לבית אל, כביש צר מאוד, שכל בוקר ובוקר עשרות מכוניות תקועות שם. יש שם, זה נורא. תשמע, כל כביש 60, צריך להגיד, כל כביש גבר. לא, זה כביש פנימי. אני יודע, אבל אני אומר, כל כביש גבר, חוץ ממקום מסוים שיש מחצבה אחת, ששם המנהל אזרחי דאג, בכל אופן יש שם איזה ערבי שצריך להתפרנס, חוץ מזה, כמעט כל כביש ההר תקוע, פקוק. מאוד. זה... נסעתי מצומת תפוח לכיוון... זה גם סמוטריץ' וגם בנט, אני מקווה שיעשו. טוב, בוא נדלג ליוון. ישראל מחכירה ליוון. מלאטי מסוג ארון. נכון, זה מלאט מאוד משוכלל, שמסוגל לעשות מעקבים ביום ובלילה. מסוגל לעשות פעולה יבשתית, קרקעית וימית. תגיד לי מה, יוון צריכה לעקוב אחרי התיירים שלה באים? לא, יוון יש לה סכסוך גם עם טורקיה. ולכן גם אנחנו היום מסתכלים בשבע עיניים איך תגיב על זה כך טורקיה. אבל ישראל גם מפתחת גם קשרים, וישראל גם מפתחת את הטכנולוגיה שלה, וישראל גם מכניסה בשקט בשקט כסף. אז זה עוזר לנו בכמה מישורים. יוון היא בכל אופן מדינה בים התיכון, שיכולה לסייע לנו בעת חירום בכל מיני דברים, ראינו את זה גם בשריפות, אבל גם כאשר אוניות צריכות לצאת ולבוא, גם כאשר נמלי התעופה בישראל
יהיו חלילה סגורים כתוצאה ממתקפת טילים, צריך את יוון, עצם העובדה שהם מחכירים להם את זה, נותנים להם את זה לשלוש שנים, פעולה שהוא יפה של משרד הביטחון בתקופתו של בנט. זה יפה מאוד, יש שם בכלל, צריך להגיד, ועידה משותפת גם, כן, אנחנו רואים את זה. פיתוח של התעשייה האווירית. וכנראה כלי... מאוד משוכלל, מאוד חכם. מסוגל לטוס גם ל-3,000 קילומטרים. צריך להגיד, יש ברית בין ישראל לקפריסין ויוון. נכון. לא נרחיב עכשיו בעניין הזה. רקטה מאז המתפוצצת? 40 יום, 40 יום היה שקט בכל המרחב הזה. לא לעשות ככה, כי התושבים התעוררו בלילה, אבל הם לא שמעו את היישומון. למה? כי זה נחת בשטח פתוח, אבל יש שם סוררים. אם דיברנו אתמול בערב כאן... קובי, שוב אתה מוכר לי את הסוררים. אז אני לא רוצה... אתה באמת, כזה פשוט... אחרי השידור... קובי, תגיד לי. יש רקטה, לא רקטה, יש קפצון שנורה מעזה, והחמאס לא מאשר אותו? יש הרבה כאלה. כן? יש, באמת שיש כאלה. זו הוכחה צהלית? יש הוכחה צהלית שהם היום בבוקר יצאו לאותו בית של אותו סורר. אני לא אגיד לך איך שמשתמש בזה בכיר במערכת הביטחונית, זה אני אגיד לך אחרי השידור. אוקיי. אבל יצאו לאותו בית, עצרו אותו, ובאמת עכשיו הוא נמצא בכלא של החמאס, כי הם אמרו, אתה מקלקל לנו את כל היחסים שרקמנו בחודשיים. ואולי הוא מקלקל להם את הסיכוי להחלפת שבועים שמתרקמת, שאנחנו שומעים שוב על מחירים, תסלח לי מאוד, מחירים מאוד גבוהים שישראל עומדת לשלם. כן, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי על זה, כי באמת, ככל שמדברים יותר, פחות עושים. ככל שעושים ופחות מדברים, זה לא קלישאה שלי, אלא באמת המציאות בשטח מדברת בעצמה. מי מתווך? שוויץ וגרמניה? מי מתווך? שוויץ, גרמניה ומצרים וגם רוסיה. אז הם לקחו שתי מדינות שמאוד ניטרליות. מדינה אחת של רוסיה, שהיא מאוד קשורה גם לחמאס וגם לישראל, ומצרים, הם טוענים שקשורה לישראל, יכולה לעזור, כי יש הרבה מאוד אסירים של חמאס שכלואים במצרים, והדלת לעזה בסופו של דבר היא מצרית. היא לא דרך גרמניה ולא דרך שוויץ, לא דרך הפרות הרעות בשוויץ, לכן הם נעזרו גם באלה, גם באלו. קובי פינקלר, הרשן שלנו, הפרשן המעולה שלנו, תודה רבה לך. תודה. באמת זה הביא לנו להנחתה, מה שנקרא, כי נמצא איתנו רפי לבנגרונד, אביה של קים, לבנגרונד, השם יקום דמה, זיכרונה לברכה, שנרצחה. בברקן. בברקן, כמה רוצח, כן. אחד מהם משתחרר אפילו. נדמה לי שהאבא של המחבל... כן, מכאן, מכלא אופר, לא רחוק. כן, האבא של המחבל השתחרר. ראיתי את התהלוכה, הזדעזעתי. בושה וחרפה שבתוך שנה וחצי התבצע רצח, נרצחו שתי אנשים, נפצעה עוד גברת, הרסו לנו את המשפחות, בשנה וחצי הספיקו ככה, לרצוח, לעצור, לשפוט, לתת את העונש ולשחרר את זה, הכל בשנה וחצי. אני רוצה לראות שפה איזה עבריין או איזה מישהו ירצח שתי אנשים ויפצע שלישי, אם בשנה וחצי יסתיים לו גם המשפט, גם העונש, גם... הכל הכל בשנה וחצי. אתה יודע מה? קובי, אתה פה עדיין וזה... פה. מה? למה משחררים אותם? זה בתי המשפט, זה לא קשור... זה לא קשור למערכת הביטחון? לא. מערכת הביטחון לא יכולה להשפיע בזה שום דבר. זה לא בתי דין צבאיים? בתי דין צבאיים. כן, אבל בתי דין צבאיים... והכי גרוע זה שאני נפגע עבירה, אסור לי להגיד שום מילה שם. אני רק יושב, צופה כמו שבן אדם יושב עכשיו וצופה בנו בטלוויזיה, הוא לא יכול להתערב בשיחה. אני בדיוק אותו דבר שם. א', אני מוכן לקחת את זה למחר בערב לתוכנית לכאן, או ביום ראשון לתוכנית שלך, ולבדוק את זה לעומק. האמת שאנחנו נשמח. אם אתה רוצה. אני באמת לא התכוננתי לדבר הזה. לא, בסדר. זה מה שאמר לי כל הזמן, וצריך להגיד לו ביושר, אני לא מכיר את זה. זה בסדר גמור, נכון, לא דיברנו שם דבר איתך על זה. אז אני אתן לך עוד משהו, אם אתה כל כך רוצה. השופטת ששפטה את האימא, שהאימא כבר השתחררה לפני חודש, קבעה בפסק דין שהיא צריכה לתת לנו פיצוי מצחיק של 40,000 שקל, לא משנה כמה שזה מצחיק, וזה התנאי לשחרור שלה. אני לא... מה הטענה שהם אמרו ששחררו אותו? למה שהם אמרו לי בשבוע שעבר, שבשל העובדה שהוא לא ידע, הבן שלו רצח ולכן נמצא על פעלה חרב. נכון, בטח. הבן שלך נמצא בתנועה של פתח, הבן שלך נוסע ברכב גנוב, הבן שלך יורה בנשק ליד הבית, שזה כל אחד שומע, ואתה לא ידעת, כן? מעניין. זה טענה מאוד מעניינת. אני מבטיח לבדוק. אבל הכי מעניין זה שהשופטת קבעה שהתנאי שחרור זה 40,000 שקל. לא שזה יעשה לנו משהו, כי זה מתחלק בין משפחת חג'בי אלינו, לא נהיה עשירים מזה, וזה לא עניין הכסף. זה עניין שאם כבר פסקתם, אז איך שחררתם אותה ואנחנו... לא הבנתי, הוא לא שילם את הכסף? לא שילמו את הכסף? אני לא קיבלנו. המשפחה שלי לא קיבלה גרוש. התנאי היה שהם יקבלו את הכסף. קובי, סלח לי שוב שאני שואל אותך, אתה מערכת הביטחון. מיום ראשון בערב, בעזרת השם, זה הפסקה של השופטת. זה לא אני קבעתי. השופטת קבעה את זה. קודם כל, אנחנו... אני סומך על קובי שילך לבדוק את זה. בשמחה. אנחנו מתקילים אותו וצריך להיות הגונים. צריך לבדוק, צריך לתת תשובות במיוחד. לקבל תשובה. במיוחד לך, קודם כל. עכשיו אני רוצה לדבר איתך על הנושא של ישמור גם התכנסנו בנוסף. מה זה אומר מתרחפת המחאה של המשפחות השכולות? אנחנו פורום של כמה פורום בוחרים בחיים.
ויש עוד כמה פורומים, כל מיני אנשים שחושבים כמונו, שלשחרר מחבלים זה פשוט לשחרר את הרוצח של הפיגוע הבא. עכשיו, הפיגוע הבא יכול גם לחזור אליי. אני לא קיבלתי איזו חסינות מאיזשהו ארגון פשע. אתה נכנס לסטטיסטיקות או הדבר. כן, יכולים לרצוח אותי, ואז אני משפחה עם שתיים שנפלו שתיים קורבן. איזה מין דבר זה לשחרר מחבלים, ועוד בכמויות שהם מדברים עליהם, תמורת גופות. זה בושה, באמת. הצבא שלנו, וניסו את זה כבר, אתה יודע, דיברו על זה, עשינו כבר כמה עסקאות, עם שליט, עם זה, הביאו את, גם מלבנון שם. זה לא צלח. בדרך כלל הם חוזרים לפשע. אז זה דבר שאסור לעשות. תגיד, אתם ניסיתם לדבר עם מישהו במערכת? אנחנו... ממשלה, ראש ממשלה, שר ביטחון? אנחנו מנסים, שר ביטחון, לא יודע מה יקרה עם הממשלה פה כרגע, אנחנו לא יודעים אם הוא יישאר בתפקיד, אם הוא יקבל תפקיד אחר. אתה מבין, קשה גם לדעת, כי אנחנו נמצאים פה במצב פוליטי שהשר עצמו לא יודע מה הוא יהיה מחר. עם מי תדבר? אתה מנסה לדבר, שולח... קובי, החשש שלהם מוצדק? זה באמת על הגריל חזק? כן. זה מאוד יכול לשנות את תמונת המצב, מאוד יכול לשנות את תמונת ההבנה, ואני חושב שבאחד הדברים המרכזיים זה קודם כל לבדוק את התשובות שלהם. רגע, זה חלק... תמודת. רגע, אני רוצה להבין. כן. האם מדובר רק על חילוף מקומי של הגופות של החללים תמורת מחבלים? גם שני אזרחים, כן. ושני אזרחים כמובן? כן. או שיש פה, זה חלק מהסדר יותר גדול. זה משהו קטן, הגופות זה משהו קטן, והמחבלים זה משהו קטן. זה יבוא רק בתנאי של הסדר... זה משהו רחב גדול ביותר, שתלוי בכל מיני מרכיבים. אני לא רוצה לפרט אותם כאן, כי זה מטבע הדברים, אני אספר לך... מה זה מרכיבים? תן לי רמז. אמרתי לך אותם כמה פעמים. למשל, טווח הזמנים. ישראל, אם ישראל תרצה, רוצה, טווח ארוך זמן, והחמאס מוכן לטווח קצר. מה זה טווח קצר? שנתיים, שלוש? בין שנה לשבע. זה ויכוח קשה. אנחנו עוד יש ויכוח עכשיו בין ישראל לחמאס. נכון. פרטי הסדר פחות או יותר ידועים, אבל הטווח שלהם הוא הבעיה. לא, נקודה אחת. והדבר השני, כמה שיפורים בתשתית האזרחית ייכנסו לרצועת עזה. בראש ובראשונה מה שמתווכחים עכשיו זה על הקמת אזור תעשייה גדול מאוד באזור ארז. מה זה גדול מאוד? בין 7,000 מקומות עבודה שהחמאס רוצה, לבין 3,000 מקומות עבודה שהשבק או ישראל מוכנה לתת. האמריקנים מוכנים גם לתת משהו גם הם כן. הם הקימו שם איזה בית חולים נדמה לי. הם הקימו שם בית חולים גם כשמה. למשל, נמל ימי, ויכוח. למשל, האי הזה, ויכוח. למשל, תשתית ל... האם ישראל לסיום, אני תכף עוזר לך, בסדר, גם איתך לסיום, האם ישראל מסכימה לאי הימי? זה יהיה שינוי? שר החוץ מוכן. זה לא חידשת לי. לא אמרתי שכן. הרמטכ"ל מוכן? שר החוץ. מה כוכבי חושב? הוא לא שומר את הקלפים קרוב אליו, בגלל שהוא רוצה לשמוע מראש הממשלה ומי שיהיה שר הביטחון מעליו. אם גנץ שר הביטחון, אז הוא מבאותו ראש, מבאותו מחשבה. אם בנט ונתניהו, זה משהו אחר. רפי, משפט אחרון שלך, תפנה אותו לראש הממשלה. אני מפנה את המשפט לראש הממשלה. אל תעשה את הטעות הזאת. אנחנו חוזרים על הטעויות כל הזמן, ולהתרפס זה לא... אנחנו עם חזק, יש לנו צבא חזק, ואנחנו משלמים מחירים כבדים, ואין סיבה עכשיו לבוא ולהתגמש, ואני מאוד מאוכזב מהממשלה הזאת שעושה כל מיני דברים, כמו עסקאות כאלה מחבלים, וכמו כל ההסדרות האלה בדרום, של הטילים ושל הבלונים, ושל כל פעם משהו חדש. אנחנו עם חזק וצבא חזק, צריך הם מבינים רק כוח, לצערנו, זה המצב, צריך לפעול בכוח ובנחישות ולא להתרפס. אבי לוינגרוד, הרבה של קים לוינגרוד, יחזקאל, זיכרונו לברכה, השם יקום דבר. תודה רבה, ואנחנו גם מנחמים אתכם פה. תודה רבה. זה לא נגמר אף פעם. וכמובן קובי... בעזרת השם, ביום ראשון אני... ביום ראשון, תנסה להביא לנו תשובות, כי זה שאלות מעט מעט, איך הם אפילו לא קיבלו את הכסף. תביא את התשובות. לא שהם צריכים את הכסף הזה, אבל זה פשוט חוצפה. לא, זה חוצפה, כי זה פסק דין של השופטת. מקובל. תודה רבה לשניכם. אנחנו תכף חוזרים. טוב, עכשיו יש לנו אורחת שהבטיחה לי שהיא תהיה רצינית בשידור. היא כבר מסתכלת עליי, היא כועסת עליי. חבר'ה, אני לא מסתבך איתה, קוראים לה מירי סביון, היא המשנה למנהל רשות המסים. ערב טוב לך. ערב טוב לך. תשמעי, ראיתי את ראש הממשלה שלנו, שידוע שאני מחבב אותו, וראיתי גם את הנציג שלכם, מבטיחים שתיתנו כסף. לא יסתדר. אולי אתם לא רוצים לתת את הכסף הזה. לא בא לכם לתת כסף לאזרחים. אתם לא רגילים לזה.
היא כועסת. לא, היא עכשיו... היא כועסת. היא במות. היא במות. היא כועסת. אני מציעה שנתמקד בעיקר. אוקיי. המערכת שלנו נפתחה היום לפנות בוקר, והתחילה לקלוט בקשות של אנשים שזכאים למענקים. עד עכשיו, או עד כמה דקות לפני שהגעתי לכאן, כבר הוגשו למעלה מ-60,000 בקשות של אנשים שזכאים למענקים. והמענקים האלה ישולמו כבר בימים הקרובים. כלומר, הוגשו 60,000, איש עדיין לא קיבל כסף. אנחנו מדברים בהגשת בקשה היום, לוקח יומיים שלושה לכסף לעבור במערכות ולהגיע לחשבון הבנק של הפונה. לא, פשוט הנציג שלכם אמר שזה יהיה יותר משוכלל מאמריקה. פשוט אני אסביר לך מה, כדי שלא ניכנס לתחרות הזאת, אני אומרת שהמערכת עובדת, וזו מערכת שכבר הוכיחה את עצמה. אנחנו כבר שילמנו למעשה מענק ראשון לעצמאים בתחילת אפריל, עוד לפני פסח, כשאני מזכירה שהאירוע התחיל, האירוע של הקורונה התחיל באמצע מרץ. הממשלה החליטה על מענק ראשון ורשות המיסים התחילה לשלם אותו כבר לפני ערב פסח, ועד היום במענק הראשון קיבלו את המענקים למעלה מ-200,000 אנשים, בסכום כולל של יותר מ-800 מיליון שקלים. הכסף כבר נמצא אצל האנשים. יושבת על הרבה כסף, דודו, זה לא צחוק. תשמעי, אני רוצה... ונשאר עוד הרבה יותר מזה לשלם. אני רוצה שתעזרי לי... אתם לא רוצים שאני אספר לאזרחים מה הם עמודים לקבל? כן, כן, זה מה שאני רוצה לשאול. בסדר, אז בואו... כי אני לא מבין, אני עצמאי, סליחה דודו, אני עצמאי. מגיע לי, לא מגיע לי, כי אנשים לדעתי יש בלבול. מה מגיע למי? בסדר. אז לגבי הפעימה השנייה, שזה מה שעומד כרגע על הפרק, זה בעצם שתי פעימות שמשולמות באותו הליך. מי שזכאי למענק זה גם עצמאים, ובהמשך גם בעלי שליטה. כל עצמאי, אני רוצה להבין, כל מי שהוא מוציא חשבוניות, מגיע לו מענק בסך. רגע, קודם כל, הוא בלבד, רגע, אני אגיד, יש עוד כמה תנאים, זה לא כל עצמאי. קודם כל צריך שזה יהיה עצמאי שההכנסה שלו נפגעה, שמחזור העסקים שלו ירד לפחות ב-25% בתקופה של מרץ עד יוני 2020 לעומת 2019. מישהו שבאמת נפגע בצורה... רגע, אז יש תנאים. בוודאי, בוודאי. יש תנאים, כי אני ראיתי את ראש הממשלה אומר חברים, קדימה, תמלאו והכסף מגיע. אז יש תנאים. אנחנו מדברים על אירוע, אני מציעה שכזה דבר. אני קצת אסביר כדי שהציבור ידע מי זכאי, ואחרי כן אני אתייחס גם... ואחרי זה אל תפריע לי, את אומרת. קדימה. חיוך הוצאת אמן, אבל. הוצאתי חיוך, אבל תשמע, היא מחזיקה אותי קצר. אני לא מפריע לך, תסבירי. בבקשה, שאלה. זכאים למענק, כמו שאמרנו, עסקים, עצמאים, שמחזור העסקים שלהם נפגע ביותר מ-25% בתקופה של מרץ עד יוני 2020 לעומת 2019. אותם אנשים זכאים למענק בשיעור של 70% מההכנסה החודשית הממוצעת שלהם בשנת 2018, שזה השנה שלגביה כבר הוגשו הדוחות השנתיים. כאשר עסקים חדשים שנפתחו מאוחר יותר, נגיד ב-2019, המענק יבוסס על ההכנסה השנתית בשנת 2019. המענק המקסימלי, המרבי שיכול להגיע, זה 10,500, בדומה לסכום שמשולם לסחירים. והמטרה של המענק הזה זה באמת לתת איזושהי אפשרות קיום או המשך פרנסה לעצמאים ולמשפחות. במענק הזה הוא רוחב לעומת המענק הראשון, וגם בעלי שליטה, זאת אומרת, אותם בעלי עסקים שבחרו לנהל את העסק שלהם באמצעות חברה, ומשכו מהעסק מזכורת, גם הם זכאים לאותו מענק, כי הם לא זכאים למענק הבטלה בביטוח הלאומי. אבל הם לא היו בפעימה הראשונה, נכון, הם לא היו זכאים. נכון. מה שאת באה ואת אומרת עכשיו, חידוש, שבעצם רק בפעימה השנייה והשלישית הם יהיו זכאים. נכון, אז בואו נפרק, ככה, פעימה שנייה ושלישית... לא, כי זה מאוד חשוב. נכון. בעלי שליטה התרעמו... נכון, נכון. שוב, אנחנו עובדים כאן מאוד מהר. מבחינת, אני אומרת, מבחינת העבודה שלנו יש במערכות שאנחנו צריכים לפתח ולהרים ולעלות לאוויר בצורה מאוד טובה, ולהשתדל לחלק את הכסף למי שבאמת צריך. מה שאני רוצה עוד להוסיף, מעבר למענק של 70% מההכנסה החייבת עד 10,500 שקלים, סכום נוסף שישולם לעצמאים שהמחזור שלהם הוא עד 300,000 שקלים, יש סכום נוסף בגין פיצוי על הוצאות שיש להם אולי, שיכול להיות בין 700 שקלים ל-3,025 שקלים, בהתאם לגובה המחזור, זה לעסקים שהמחזור שלהם עד 300,000 שקלים. סיימת? ואני עוד משפט קטן, כי חשוב שהצופים ידעו. בבקשה. במהלך השבוע הבא, תעלה להעביר מערכת נוספת, שבמסגרתה, עסקים, גם חברות, גם עצמאים, שמחזור הפעילות שלהם בשנת 2019 היה מעל 300,000 שקלים ועד 20 מיליון שקלים. ובמסגרת הזאת מדובר במענק עסקי שנותן פיצוי על הוצאות קבועות שהעסק לא יכול לחסוך בתקופה הזאת. המענק הזה, השיעור שלו ילך ויגדל ככל ששיעור הפגיעה במחזור העסקים הלך וגדל. והמענקים בסבב הזה הם מענקים שיכולים להגיע גם לסכומים של 400,000 שקלים לעסקים הגדולים שנפגעו במידה גדולה. אנחנו נעלה עם המענק הזה בשבוע הבא. בתחילת השבוע הבא אנחנו, יהיו דברי הסבר מאוד מפורטים ברשות המיסים, ושם באמת יגיעו כבר סכומים רציניים לעסקים היותר גדולים ושנפגעו במידה הרבה. מה זה סכומים רציניים? אמרתי, עד 400,000 שקל זה הסכום המרבי. שיכול לקבל.
שעסק יכול לקבל, יכול להגיע לעסקים גדולים עם מחזורים גדולים שנפגעו במידה קשה, יכול להגיע עד 400 אלף שקל. כמה מהמחזור זה 400 אלף שקל? זה יהיה 16%? זה 10%? יכול להגיע ל-15% מהמחזור. אוקיי. אני אומרת שוב, תלוי בנתונים של העסק. אני אגיד לך למה שאלתי את זה, אפשר לשאול שאלה? כן, אבל אני רק עוד דבר קטן, ואז תשאל את השאלה. הדרך לקבל את המענק, אפרופו שיטה אמריקאית או שיטה ישראלית, כמו גם המענק הראשון בפעימה הראשונה, כניסה לאתר רשות המיסים, לאזור האישי, ויש שם תהליך מאוד מאוד מסודר, פשוט, שבו העוסק צריך להזדהות, לאשר את הפרטים שלו, את חשבון הבנק, והמערכת מחשבת עבורו את המענקים שהוא זכאי להם. הוא צריך להציר שהמחזור שלו נפגע במעל 25%, והכסף מגיע ישירות, כך שמדובר פה באמת בהליך פשוט, בהליך ברור. זה רק הצהרה בלי בדיקה. הבדיקה נעשית בדיעבד, קודם כל מקבלים את הכסף, בדיקת המחזורים תעשה, מכיוון שאני אומרת שוב, יש פה תקציב, יש פה מדינה, וחשוב שהכסף יגיע למי שנפגע במידה רבה. עכשיו סיימת? לבינתיים. אתה לא יאמן. בוא נע. עוד פעם הכריחה, שמת לב. זה מדהים, אבל לא נתן לי לדבר מילה. נכון. אני אגיד לך מה העניין, מירי. תשמעי, מה שאת אומרת פה בעצם, זה שהמקסימום שאנשים יקבלו בפעימה הראשונה, אני לא מדבר על החברות הגדולות בשבת, פעימה ראשונה, בפעימה השנייה גם, זה 10,000 שקל. ועוד 3,000, אם יש לו גם מחזור. 13,000 שקל, נגיד אני בעל דוכן פלאפל, זה מקרה בן אדם שראיתי. כן. שפתאום היה סגור חודשיים שלושה, זה בשורה בשבילו בעינייך? אני אחלק. קודם כל, ייתכן שהוא קיבל כבר 6,000 שקלים בפעימה הראשונה. עכשיו הוא יכול לקבל עוד 10,000 שקלים, ועוד 3,000, כבר 13,000. מעבר לזה, אם באמת המחזורים שלו יחסית גדולים ויש לו הוצאות גבוהות, יכול להיות שהוא יקבל גם בפעימה הנוספת. בפעימה שהיא מדברת עליה בשבוע הבא. שתיפתח בשבוע הבא, ושוב, ייקח... כן, את תומכת בצעדים האלה? אנחנו קודם כל, אנחנו תומכים ואנחנו מבצעים את הצעדים. ההחלטה היא החלטת ממשלה, ומי שמקבל את ההחלטה על הצעדים האלה זה הממשלה ואו הכנסת, ואנחנו גורם מבצע בעניין הזה, ואני שמחה מאוד שאנחנו יכולים לתת את השירות הזה לציבור. מירי סביון, המשנה לרשות המסים, תודה רבה לך. תודה לכם. היית מאוד בהירה. תודה. תודה לכם. דודו, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כי אנחנו עושים פה טכניקה טלוויזיונית מדהימה. תוך כדי שאני מדבר איתך, ייכנס לפה אורח, אתה מבין? כן. אז זה ההוראה של יונתן. אנחנו צריכים לדבר עכשיו. אבל אני אשאל אותך באמת, אתה מרוצה מזה? תשמע, ממה שהמדינה החליטה, אני חושב, אני לא מרוצה מההחלטה של הכסף, מגודל התשלום והמענק, זה לא תלוי בהם, זה תלוי בהחלטת ממשלה. אני חושב שהממשלה הייתה צריכה לפתוח יותר את הכיס, מכיוון שאם אתה בא ומסתכל על 6,000 שקל, פלוס 10,000 שקל, אנחנו מדברים על חודשיים, על 16 או 19, כך, אתה יודע מה, 19,000 שקל, בחיית. תגיד, אפשר לקיים משפחה ב-19,000 שקל לחודשיים? אני אומר לך שלא. עכשיו, שלא לדבר, אתה לא מבין איזה סחרור זה מכניס את המשפחה כתוצאה מאובדן הכנסה במהלך החודשיים או השלושה האלו, לסחרור שהוא לא בטוח בכלל שהוא יכול לצאת מזה. אז נתת לו 6,000, נתת לו 13,000 שקל. ואני אגיד לך משפט, הם הבטיחו שלא תהיה בדיקה, יש בדיקה. ברור. מה ברור? מה ברור? הוא אמר, חברים. אני אומר לך, אין מצב כזה. מה ברור, דודו? הם אמרו בלי בדיקה. אין מצב כזה שאתה נותן פרטים למדינת ישראל ומקבל ממדינת ישראל כסף, שאחרי זה לא יבואו איתך חשבון. אין כוח כזה. טוב, אופיר עוזר, יושב ראש קבוצת העוגן. נכון. ערב טוב. ערב מצוין. אתה קצת יושב כמו שגריר הטורקים, אני נזרום איתך. אוקיי, אני עומד עם זה. מי אתה בעצם? מה אתם עושים? מה זה קבוצת עוגן? קבוצת עוגן זה קבוצה שבעצם פילנטרופית, שקמה לפני 30 שנה במטרה לסייע לאנשים. התחלנו בהלוואות ללא ריבית עם תרומה של 30,000 דולר. היום יש לנו כבר מעל 200 מיליון שקל הון עצמי שלנו. אנחנו היום הקמנו בעצם חלץ שהיא באה ונועדה כדי לעזור לאותם גופים שנזקקים לאשראי בימים הקשים האלה. אנחנו נותנים הלוואות למלכרים. רגע, עזוב מלכרים. מלכרים זה מוסדות ללא כוונת רווח. כוונת רווח ועמותות. אני פה רוצה שכולם יבינו, אבל האם העצמאי הפשוט, אני מעניין אותי האיש הקטן, יוסי כהן מחדרה, הוא צריך הלוואה ממכם. מה הוא עושה? הוא פונה אלינו לאתר שלנו, מבקש את הבקשה, ואנחנו פועלים, יש לנו נכון היום 100 מיליון שקל שמוקצים. מה זה האתר שלכם? האתר שלנו זה ogen.org.il, אפשר למצוא אותנו באינטרנט. הוא פונה, הוא מגיש את התפסים, מוריד את התפסים, מגיש בקשה, ואנחנו פועלים כמה שיותר מהר לתת. אנחנו... עכשיו, אתם רוצים בעצם לפתח, בוא תלך איתי, אתם עכשיו רוצים להתפתח. נכון. אתם רוצים לעבור מעבר להלוואות האלה, אתם חושב גם רוצים ערבות מדינה להלוואות לעסקים.
נכון. אנחנו, כדי שנוכל, אנחנו, המקורות שלנו כרגע זה מקורות פילנטרופיים. אנחנו רוצים להגדיל את הגיוס, אפשרות לנו, להגדיל את האפשרות שלנו לתת יותר אשראי לעסקים קטנים. אנחנו ביקשנו שתהיה ערבות מדינה, כמו שיש במקרה. מה זה ביקשנו? ממי? אנחנו שלחנו מכתב לשר האוצר, לשר הכלכלה, למנכ"לים של המשרדים, לכל הגופים הרלוונטיים והמשפיעים ומקבלי ההחלטות, על מנת שהיום מדברים על להגדיל, לעשות קרן להלוואות לערבות מדינה, לאותם עסקים שהבנקים לא רוצים לתת. צריכים להבין, היום זה ערבות המדינה היא 15%, הבנקים אומרים, רגע, זה כסף שלי, אני רוצה להרוויח, לא רוצה להסתכן. אנחנו כגוף פילנטרופי, אין לנו עניין של רווח. אנחנו באים אומרים... זאת אומרת, אין לך עניין של רווח. אין לנו עניין של רווח. רגע. תגיד, שעכשיו בא אליך פלוני אלמוני, ומגיש לך את הטפסים, ואומר לך, אני רוצה ממך 50,000 שקל. איזה ריבית הוא משלם? 3%. ואיך אתם בעצם מתקיימים? זאת אומרת, אתה בטח לוקח מזכורת. אני ממש לא לוקח מזכורת, אני בהתנדבות מלאה. כל ההלנה שלנו היא בהתנדבות מלאה. יש לנו אנשים באמת מהדרגה הראשונה במשק, כולם בהתנדבות. אנחנו מתקיימים ב3% האלה, בעצם המטרה שלהם זה לחסות על הוצאות התפעול שלנו. לא מעבר לזה. אנחנו מאוד מאוד רזים. זאת אומרת, אתה מלכר. אנחנו מלכר חד משמעית. כן, הוא מלכר. אנחנו עמותה. לא, אני... הוא מלכר עמותה, וגם עוזר למלכרים. נכון, כן. ואנחנו עוזרים לעסקים. המטרה שלנו היא לבוא ולסייע. ואנחנו באנו למדינה, אמרנו, אוקיי, אותם אלה שהבנקים לא מוכנים לתת להם, בואו תקימו קרן איתנו. תנו ערבות מדינה שלנו. אנחנו, יש לנו שיקולים לסייע. דודו, נשמע שהוא מדבר בהיגיון. מילא שהמדינה לא עושה את זה. בא בן אדם, נראה יהודי טוב. אני מכיר את המבטים שלך. הוא מלכר, אחי. אני לא אומר שלא. אבל אני אומר דבר... למה החיוך שלך בזווית? אני אגיד לך. הרי עוד אני באתי, לא שאני מגן היום על המערכת הבנקאית. אני באתי מהמערכת הבנקאית. דודו, רגע, אבל תן לי לדבר. בלי אינטרסים סותרים. אבל תן לי לדבר. למה לתת לך לדבר? מכיוון שאני אומר דבר אחד. השאלה היא מאוד פשוטה. תשאל אותו, האם הוא מפוקח על ידי בנק ישראל? או לא. מצוין, אני אגיד לך, אנחנו נמצאים בתהליך של הקמת הבנק החברתי הראשון במדינת ישראל, ללא מטרות רווח. אתה שומע טוב? בנק שלא רוצה להרוויח, רוצה לחסות אך ורק את העלויות שלו, אנחנו בתהליך לא, מול לא, בנק לא, ישראל אני... לקבלה עוד שעיון בנקאי. אני צריך פה עזרה רפואית לדודו הולצמן. למה? הוא תכף מאבד דופק. אבל למה? יונת, אני אפשר להביא פה אך ועזרה ראשונה. רגע, אבל מה אמרתי? מצלמה. הרג אותך. לא הרג אותי, אני הרמתי לו להנחתה, אני קראתי מספיק חומר עליהם, אני באתי מוכן. אני אומר דבר אחד, כשהוא מבקש היום ממדינת ישראל, שהמדינה תבוא ותיתן לו את האפיק כמו שהיא נותנת למערכת הבנקאית, הוא אומר, אני מבקש פיקוח. רגע. אבל הוא עוד לא, אבל הוא עדיין זה יפה. אני מפקח על רשות ההון. אבל אתה בסדר, אבל הוא עדיין לא קם, הוא לא קיבל. אני נותן אשראי, יש לי רישיון נותן אשראי מורחב. אני במדינת... לא, אבל הוא שואל אותך עד עכשיו, מי מפקח עליך? רשות שוק ההון, רשות שוק ההון מפקחת עליי. בסדר, אבל זה לא... פיקוח מאוד עמוק. אני חייב לך, אנחנו הראשונים שקיבלנו את הרישיון המורחב. כי היית צריך לה... אנחנו היינו בתהליך מול בנק ישראל, אז כבר היה לנו את כל המסמכים שיכולנו להעביר אותם לרשות שוק ההון. חבל שאי אפשר להמשיך הלאה, פשוט יונתן אומר לי, נהננו מאוד, אבל תמשיך הלאה. תשמע, יונתן, אני רוצה שתביא אותו עוד, כי זה נשמע לי סיפור מעניין. אמת? נכון? ענו לכם תשובה, רק תענה לי בקצרה? אני עוד לא, עדיין לא, אנחנו חכים לתשובה, אני מקווה שהיא תגיע בקרוב. אם אתם מפוקחים... לא בשבילנו, בשביל אותם אנשים שצריכים את זה למהר. ואתה בא ואתה אומר, אני מוכן להיות באותם תנאים כמו הבנקים, 15% זה ערבות מדינה, כל היתר כסף שלך? נכון. תשמע, אם ככה... שחק אותה. כן. אם זה עובר אישור שלך, אני מרוצה. אני רוצה שתזמין אותו עוד. שיהיה לכם בהצלחה. חברים בממשלה, תעזרו להם. זה נראים חבר רצינים. הם רוצים לעזור לנו. תכף נשוב. ערב טוב לרב חיים דרוקמן. ערב טוב. אנחנו רוצים לדבר איתך לאור, בגלל פטירתו של הרב נחום רבינוביץ'. בבקשה. כן, אולי... אני יכול לפתוח קודם כל ולומר שמדובר באבידה גדולה ביותר. הלו. כן, כן, אנחנו שומעים, אולי תספר. זה לא ידעתי. אבידה גדולה ביותר. הוא היה, קודם כל, תלמיד חכם, מה אני אגיד, מעל ומעבר, בשיעור קומה גדול ביותר. וזה במובן התורני, אבל קודם כל, גם במובן התורני, הוא בארץ, עלה לארץ. וקודם כל אני חייב להגיד, אני
מעריך כל יהודי שעולה לארץ מרצונו, מתוך אהבתו את הארץ, לא מחוסר ברירה שהוא צריך לברוח מאיזה מקום. אז הוא עלה לארץ, היו לו עמדות חשובות גם בגלות, אבל הוא החליט שארץ ישראל זה מקומו, והוא היה ראש ישיבה עשרות שנים, וגם גם יש ראשי ישיבה שעניינם לגדל את התלמידים, ללמד אותם במובן העיוני, אבל הוא מלבד זה היה גם פוסק. הוא היה גם פוסק, יש לו בכתב תשובות של פסקי הלכה, והיו לו כתפיים רחבות כדי לדעת לפסוק. והוא התמקד, מעניין, בעבודתו הספרותית, הוא חיבר פירוש ליד החזקה, לספר ההלכה הגדול של הרמב״ם. ספר ההלכה של הרמב״ם נקרא היד החזקה, החיבור שלו זה היד הפשוטה. הוא קרא לספרים שלו היד הפשוטה, כשהוא מבאר את דברי הרמב״ם. אנחנו פחות שומעים אותך טוב, הרב דרוקמן, אז אנחנו נאלץ לסיים את השיחה, בסדר? בסדר. תודה רבה לך על הדברים האלה, הרב דרוקמן. שלום, שלום. ובריאות וחיים טובים. ערב טוב לפרופ' יובל סיני, נשיא מכללת אורות. ערב טוב. בוא, נדמה לי שהרב דרוקמן התחיל לדבר עליו, הוא היה רמב״מיסט, הרב רבינוביץ'. הוא נולד בחוץ לארץ, אני חושד שזה שהוא נולד בחוץ לארץ, והוא היה רב ביבשת אמריקה, גם בקנדה נדמה לי, ואחרי זה בארצות הברית, זה נתן לו תפיסה, נדמה לי שהוא צידד בזה שיהודי צריך ללמוד מדע ולהיות חלק מהעולם הזה. הוא לא ראה הפרדה בין העולם המדעי לעולם הדתי. אני מדייק? אתה מדייק מאוד. הרב רבינוביץ' באמת היה רמב"מיסט, גם באישיות שלו, גם ביותו איש אשכולות, וגם ביותו איש העולם הגדול. אצלו השילוב בין תורה לאקדמיה זה שילוב הרמוני. שמע האמת ממי שאמרה, יושר אינטלקטואלי. חוכמה בגויים תאמין. חוכמה בגויים תאמין, ובאמת משנה מאוד מאוד ייחודית, ואני חייב לומר עצמאית באמת במידה רבה. הוא יכול היה להיות במשרות הגבוהות ביותר, בארצות הברית, קנדה, הוא היה בסוף באנגליה, הוצא לו להיות הרב הראשי לאנגליה, הוא הכשיר את הרב זקס להיות הרב הראשי, ועלה לארץ לא זרועה, למעלה אדומים, אנשים לא הבינו, פחון עם 40 תלמידים, מגיע רב מכובד, פרופסור למתמטיקה, לא פחות ולא יותר מטורונטו, מגיע למעלה אדומים, למדבר, לארץ ישראל. זה הרב רבינוביץ'. אני רוצה לדבר איתך לגבי הפסיקות שלו. הוא גם פסק, הרב דרוקמן אמר את זה, נכון? אני לא אומר את זה לגנאי חלילה, הוא היה פסק מקל. אני חושב שאם נדבר על הפסיקה של הרב רבינוביץ'... ויש את העניין של אומץ להקל, אני לא... כן, אני חושב שאם מדברים על הפסיקה של הרב רבינוביץ', ובכלל האישיות שלו היא קשורה לשלושה אלמנטים. אחת, אמת ויושר. מה, אתה עושה אותו קוצקי רבי? בית עוז וגימל רגישות אנושית. והדברים האלה קשורים באמת בפסיקה שלו. הוא הלך לפי האמת. גם אם זה היה לו, גם אם לפעמים הוא אמר דברים שהם לא פופולריים. היה לו עוז בלתי רגיל. וכיבדו אותו נדמה לי בכל מקום. כיבדו אותו, אבל הוא שילם על זה מחירים. הוא שילם גם על זה מחירים. תסביר. באופן עקרוני... אני אתן לך דוגמה, כולם יודעים, כמו שאמר הרב דרוקמן, הוא באמת היה ענק בתורה, הספר שלו יד פשוטה, לא חושב שבמאה השנים האחרונות התחבר ספר כזה על הרמב״ם. עד כדי כך. עד כדי כך, ואני גם פרופסור שמתעסק באמת בתחומים הללו. היה לו כאב עצום, למשל, על ההתנתקות, והוא ביטא את הכאב הזה. הוא היה איש ימין בכל רמ"ח איבריו. אני לא יודע, מה שמעניין אצל הרב רבינוביץ', אני חייב לומר, הוא רמב"מיסט, האהבה שלו... אני לא בטוח שהצופים שלנו מבינים, רמב"מיסט זה אומר רציונלי. רציונלי, האהבה שלו לארץ ישראל לא בא, הוא לא למד במרכז הרב.
זה לא בא מהרב קוק, זה בא מהנביאים. אני זוכר שהוא היה מתאר אנקדוטה אחת יפהפייה, שאשתו נפטרה, ואשתו הייתה ממשפחה מיוחסת בארצות הברית, האחיינית של הרב רודרמן, ראש ישיבת בלטימור. היא נפטרה ואני באתי לשבעה ואמרתי לו, הרב, בטח היה לה קשה לגור פה במעלה אדומים, בחום. הוא ממש הסתכל ונזף בי. איך אפשר לומר כזה דבר? אישה שהיא לא תשמח וחיה לראות בשוב שיבת ציון, בשוב השם את שיבת ציון, לראות איך הארץ מתפתחת, איזה חיים נפלאים היו לה. זה היה הרב רבינוביץ'. נהדר. פרופסור יובל סיני, נשיא מכללת תורות, תודה רבה לך. בבקשה. אנחנו נצא לפרסומות. נועם בנט, הפינה שלנו חזרה אחרי... הנה, אם אתם רוצים הוכחה שהקורונה גובעת, נקרא לזה, נועם בנט חוזר לפינה שלו אצלנו. אתה עושה לנו את הפינה על קריקטורות במזרח התיכון, נכון? נכון מאוד. יאללה, בוא נתחיל, תספר לנו. מצוין. דבר ראשון, אנחנו בעצם מדבר על שלושה דברים. נקודה ראשונה, בעצם בשבוע האחרון אנחנו מציינים שלוש שנים לחרם הערבי על קטר. קטר, שאנחנו מכירים אותה כתומכת גדולה מאוד של חמאס בין השאר, וקריקטורה הראשונה שנראה מדברת על אלף ימים אחורה וקדימה. האלף ימים האלה בעצם אנחנו רואים מצד אחד אלף ימים של מצור שהיו, כן, ואומרים איך הם שוברים את הקיר, אין להם בעיה עם זה. ומצד שני, אלף ימים... מצור של מי? של ערב הסעודית. מצור של ערב הסעודית, מצרים, כן. בחריין ומירויות. ומיעדים קדימה לאלף ימים למונדיאל. זה בדיוק יצא פחות או יותר באותם ימים. יפה. המונדיאל שהם אומרים להריח כמובן ב-2022. כן. דבר נוסף שאנחנו רואים זה... אנחנו רואים את זה? בואו נעבור לשקופית הבאה. אנחנו רואים את קטר חזקה. כן? ממש בשבוע הזה אנחנו... לא, אנחנו רואים עכשיו משהו אחר? לא משנה. אז מה שאנחנו רואים עכשיו זה אירוע ש... זה קטע חזקה? כן, זו קטע חזקה. אפשר גם להקטין, לקחת אחורה כדי שנראה, מצוין. אוקיי. ואנחנו רואים פה את המספרים 1, 2, 3. ומה כתוב ב... הם אומרים שלוש שנים של מצור, ככה הם קוראים לחרם הזה, ובעצם אומרים שקטר מתחזקת כל פעם אחד, אז שימו לב שיש שלוש משקולות שם. כן. בעצם שלוש שנים וקטן עלינו. עכשיו, יכול להיות שאתה אומר לעצמך, אבל החרם מתחיל ביוני. אנחנו עדיין לא ביוני בכלל. נכון. הלוח השנה הוא המוסלמי, לפי ההיג'רה. זה קרה בעשרה בחודש רמדאן, ממש לפני יומיים. הבנתי, אז דייקו. דייקו. עכשיו, מה שראינו מקודם, ראינו בעצם ארבע תמונות כאילו בקריקטורה, וכתוב באמצע היסטוריה. ההיסטוריה בעצם מספרת שקטר לאורך השנים יודעת שפעם בכמה זמן יש איזו הפיכה. ואנחנו רואים את זה פה... נדמה לי שהשבוע שמענו על יריות. מצוין. על ובעצם, ניסיונות ראשונות. אז א', נשים לב שרוב הדיבורים על ההפיכה הם בעצם באים ממקורות סעודים שכמובן לא חברים של קטר. ואנחנו רואים פה בעצם, בצד הראשון בעצם עם ההתחלה של קטר, אחרי זה בשנת 95, האמיר הקטרי חמד מעיף את אבא שלו, כלומר אבא שלו בחופשה או בטיפול או משהו כזה באירופה, אומר לו, אבא אין לך מה לחזור. וב-2013, תמים, שהוא לא כך תמים, הנוכחי, או אבא שלו מינה אותו, או שהבן בן ה-30 ומשהו אמר לו... למה אנחנו מדברים כל כך הרבה על קטר, נועם? קטר היא בעצם אחת המדינות, בעיניי, המרתקות במזרח התיכון, מדינה בגודל של גושדן, מייצאת את ה... עשירה מאוד. את הגז הנוזלי הכי הרבה בעולם, או פחות או יותר כמו... אל-ג'זירה. אל-ג'זירה זה שאלה, הרשת בעצם החזקה ביותר. תמיד כשאני מנסה להסביר את הכוח של אל-ג'זירה, אני אומר לאנשים, תדמיינו את ערוץ אחד בשנות ה-80. או קצת ימינה-שמאלה. או 70, כן, עד 93 בכל מקרה, ערוץ 2 עולה. כלומר, הכוח של אל-ג'זירה, שאתה אומר משהו, אתה מחליט מה משדרים, מה לא משדרים, וכמה משדרים כמובן. אוקיי, אבל מה עם ישראל? מה עם קורונה? מה קורה? או, אז הנקודה האחרונה שניגע בהם זה בעצם סדרות הרמדאן. סדרות הרמדאן, הבאתי שתי קריקטורות בנושא, בסדרות הרמדאן זה דבר שכל שנה קורה, לא קשור לקורונה, לא קשור בגלל דווקא קדושת הרמדאן, אבל בגלל שהרמדאן זה חודש באמת מאוד משפחתי, אז יש סדרות, גם קומיות, גם דרמטיות והכל. שתי סדרות שבאמת עשו יותר רעש בהקשר במרכאות הישראלי. האחת נקראת יציאה או יציאה 7, שבעצם יש שם איזה סצנה שעשתה רעש, שבעצם דמות סעודית אומרת, קצת כעסו עליה שהיה לו איזה אינטראקציה עם ישראלי, אז הוא אמר,
הנה, תראה את הפלסטינים, אנחנו עוזרים להם עוד ועוד, והם במילים שלנו יורקים לנו בפנים. זה כמובן עשה רעש מצד אחד. ומצד ש... רגע, איפה הקריקטורה הזאת הופיעה? הקריקטורה, אני צריך לראות אותה, אבל הקריקטורה... יונתן, יש לנו את הקריקטורה הזאת? היא מעניינת. אוקיי, נשמח אם... נשמח אם ידי פעם זה גם יעלה. אני יודע שאתה לא אשם. כן, או, זה הדבר הזה? אז קריקטורה, לא, קריקטורה הזאת זה בעצם המצב כעת, זה בעצם על הניסיון הפיכה, קריקטורה הזאת... זה כך, חזרנו לקטר, אוקיי? נכון. ותוכנית השנייה זה אום הרון. אום זה אמא, הרון זה אהרון, אם אהרון. תוכנית, בתוכנית ככה, בערוץ סעודי, שנקרא MBC, והוא בעצם... שמעתי שזה עשה רעש, התוכנית הזאת. עשה הרבה רעש. עכשיו, כי הציגו שם את היהודים כמסכנים או כבסדר. בהתחלה כבסדר, ובהמשך כשתקום מדינת ישראל, בעצם איך הם תוקפים אותם. יש שם גם סממנים כמובן יהודים, אם זה הדלקת, לא בדיוק חנוכיה, אבל סוג של הדלקת נרות, יש טלית, כיפות, כל הדברים מי האלה. מי עושה את הסדרה הזאת? הסדרה הזאת זה... בערב הסעודית? זה ערוץ סעודי, ובעצם צילמו אותו לדעתי או בקווייט או באמירויות. וזה עושה המון המון רעש, רצף קריקטורות ברמות, הייתי ממש צריך לבחור בפינצטה. מה שאנחנו רואים פה, וזה בעיניי המוצלח ביותר, האם אתה מזהה פה איזה דמות? אני בלי משקפיים. בלי משקפיים. אז נתחיל משמאל, השמאלים. אני יודע, MBS. MBS, נכון, מוחמד בן סלמן, נסיך הכתר הסעודי, שכמובן בצד הישראלי מבחינת הקריקטורה. בצד ימין, אנחנו רואים את דגל האמירויות, אבל מי שנמצא שם הוא בחור מוכר לצופה הישראלי באופן כללי, וזה מוחמד אחלן, היה ראש הביטחון המסכל בימי ערפאת, עד שמחמוד עבאס, אבו מאזן, העיף אותו לכל הרוחות, והוא כרגע ככה בגלות מפנקת באמירויות, יש הרבה דברים עליו, אבל לא נכנס לזה עכשיו. ומי שנמצא שם עם מדי צהל, הוא לא אחר מאשר סגן אלוף אביחי אדרי, שמכנים אותו דובר צהל בערבית, הוא הפנים של צהל בעולם הערבי, והוא אומר אקשן, ושם רואים את האישה, את אום הרון, כלומר, אתם חושבים שזה... כלומר, יש פה שיתוף סעודי-ישראלי, פעולה, ביצירת הסדרה הזאת. אמירויות, ישראל וסעודיה, וכל זה בתוכנית שאתם חושבים שהיא תוכנית ערבית, היא בעצם תוכנית ישראלית, וקריקטורות רבות מדברות על דרמת הנורמליזציה הערבית, דרמת הנורמליזציה של המפרציות וכל הדברים האלה, ובאופן כללי אנחנו רואים רעש מאוד גדול ברשת בכל הנוגע ליחסים של מפרציות בכללי ובטח סעודיה בפרט אל מול הפלסטינים. אפילו היה לפני כשבוע שבועיים קריקטורה שדיברה על ירידת מחירי הנפט וראו בעצם ערבי בורח מחבית נפט. עכשיו אני שכאחד שעוקב אחרי קריקטורות מיד אמרתי לעצמי זה MBS מי שאנחנו רואים פה, זה ברור. רעש מטורף... איפה זה פורסם הדבר הזה? אני לא זוכר איזה עיתון, אבל ברשתות. והסעודים עשו הרבה רעש, הקריקטוריסט הוציא התנצלות והבהרה שמדובר בדמות ערבית כללית, וכמובן לא הכוונה לאדם דווקא סעודי או משהו כזה. כן, זה מזכיר לי את היועץ המשפטי לממשלה, שאמר שהוא לא מדבר על שר מסוים, אלא זה באופן כללי שר לאומתי. אבל לא... לא השר אוחנה. ממש לא. תגיד לי, מני מזוז, אתה חושב לכם מטומטמים? באמת? נו, תתנצל כבר. תגיד לי, הרמדאן מצד אחד, והקורונה מצד שני, מביאה לסוג של פיוס או הקטנת העוינות מצד העולם שסובב אותנו כלפי ישראל? יש קצת משהו אחר או... אני חושב שהקורונה באופן כללי קצת... אני אגיד את זה בזהירות, קצת הרגיע דברים מצד אחד. מצד שני, אני יכול להגיד לך קריקטורה שמה שראיתי בדרך לפה, קריקטורה שבה רואים אדם עם פאות וכיפה, יוצא מתוך נגיף קורונה, והוא אוכל את מה שכתוב על זה, ההגדה המערבית. כמובן, יש שברש גדול, כן. יש, אולי נבוא לו פעם אחרת ונרחיב על זה. יש דיבור גדול, אף אחד לא מדבר, הקורונה כבר אף אחד לא מעניין אותו, מה שמעניין זה ממשלת הסיפוח. הקורונה כבר אאוט, הסיפוח. לא אאוט לגמרי, אבל יש רעש גדול מאוד בכל הצדדים, כאילו חמאס, פתח והכל, מדברים, הנה, ממשלת הסיפוח מגיעה, ולא עושים מספיק. נועם בנט, תודה רבה לך. ערב טוב. השכלת אותנו. דודו, אנחנו נעבור שוב לפרקטיקה שבה אני מדבר איתך, ותוך כדי מוסי מכניס על פה מישהו אחר לאולפן. אתה מבין? אז אני אגיד לך מה השאלה שאני שואל אותך. שאלו אותי, מישהו שאל אותי בשם מורי, שואל אותי, תשאל אותה בבקשה, את החברה שלך, ממס הכנסה לגבי השכירים בעלי שליטה, ובכלל, האם השכירים מקבלים ומה הם מקבלים? אני מודה שאני לא יודע מה לענות לו. תראה, אם אתה... שנייה רגע אחד. אם אתה שכיר, אז בעצם הגשת ושלחו אותך לחל"ת. לחל"ת, אתה מקבל ביטוח לאומי. אתה מקבל דרך ביטוח לאומי, אתה מקבל את ה... עד
6,000 שקל, זה בעצם התקבול שאתה מקבל. אבל אם אתה עצמאי, אז היא אמרה, ואם אתה בעל שליטה, אז רק עכשיו בפעימה... דודו, אתה יותר מדי מוסדי. לא, אבל בפעימה שנייה... אתה יותר מדי מוסדי. אבל היא אמרה, בפעימה שנייה... אני רוצה יותר ביקורת. הביקורת שלי, שהמדינה נתנה מעט מאוד כסף, גם לעצמאים, וגם לבעלי השליטה, וגם לחברות, וגם לסחירים. בינתיים נכנס לנו פה לאולפן, נמרוד פפרני. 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 אתה יושב ראש מועצת התלמידים הנוער הארצית, נכון? נכון. איפה אתה גר? אני גר ברחובות. יפה. מה זה פפרני? פפרני זה מרוסיה, כמו נייר. פפר, נייר? כן. פייפר. הבנתי. אתם דורשים בעצם, אתם יוצאים בדרישה להחזיר את החינוך הבלתי פורמלי. לחלוטין. וזה... מי זה אתם, רגע? מה... האם אתם חלק מהמועצה להשכלה גבוהה? האם אתם עוזרים לשר החינוך? מי זה אתם? אז בוא אני... אני... ואני בעדכם. אני אוהב את זה. בן כמה אתה? אני בן 18. איפה אתה הולך להתגייס בצבא? אני מקווה מאוד לדובר צה"ל. אבל מה שהצבא צריך, אני... שאין לך בצבא. עכשיו בוא תגיד לי מי זה אתם ומה אתם דורשים. אין שום בעיה, אז באמת נתחיל. אני יושב ראש מועצת התלמידים והנוער הארצית. מועצת התלמידים והנוער הארצית זה הגוף המייצג כמיליון בני ובנות נוער, תלמידים ותלמידות ברחבי ישראל. כל בן נוער או תלמיד שיש במדינת ישראל מיוצג על ידינו. אנחנו לא גוף של איזשהו אדם אחר. אנחנו פועלים אך ורק השם ייצוגי האינטרסים של הנוער. והיום בבוקר אנחנו יצאנו במכתב ובקריאה חד משמעית למנכ״ל משרד החינוך, לשר החינוך, לשר הבריאות ולמנכ״ל משרד הבריאות ולמרכז השלטון המקומי, באמרה מאוד מאוד פשוטה, תחזירו את החינוך הבלתי פורמלי. לא ייתכן שלא אחזירו ושהחינוך הבלתי פורמלי... בוא נגדיר מה זה החינוך הבלתי פורמלי כדי שכל הצופים שלנו ידעו על מה מדובר. יש חינוך פורמלי, כן. שזה בית ספר. חינוך בלתי פורמלי זה כל השאר, זה תנועות נוער, זה ארגוני נוער, זה מועצות נוער. אתה חבר בתנועת נוער? אני במועצת נוער. אוקיי. ולמה לדעתך לא מחזירים את החינוך הלא פורמלי? אני יודע למה צריך כן להחזיר את החינוך למה? תסביר. פורמלי. מהסיבה הפשוטה, שזה משהו חיוני. חינוך בלתי פורמלי זה מסגרת שנותנת לתלמידים ולבני נוער. העורך שלי אומר שאתה פוליטיקאי. אני? הוא אומר שאתה מדבר כמו פוליטיקאי. בדרך להיות. בדרך, אה? בדרך, ככה זה, אתה יודע, זה המסלול. עכשיו, תשאל אותו, האם הכוונה של החינוך הבלתי פורמלי זה שאתם דורשים, לדוגמה, שיפתחו את תנועת הצופים, את בני עקיבא? כן, הוא אומר לך שכן. אני אמרתי בהתחלה גם, תנועות וארגוני הנוער בתור התחלה צריכים להיפתח, צריכים לתת את המסגרת הזאת לבני הנוער. בעצם חינוך בלתי פורמלי זה עמוד השדרה המוסרי הערכי של הנוער בישראל. החוסן הנפשי של בני הנוער... תרשום את המשפט, שנייה, סליחה. תרשום דודו אולסן, כי אתה כל הזמן בחומר, בכלכלה. כל מה אתה במספרים. הנוער זה עמוד השדרה המוסרי הערכי של מדינת ישראל. זה דור העתיד. תגידי, למי הפניתם את הדרישה הזאת שלכם? אנחנו הפנינו את הדרישה למנכ״ל משרד החינוך, לשר החינוך, למנכ״ל משרד הבריאות ולשר הבריאות, ולמרכז השלטון המקומי. נועם, נמרוד פפרני. לא מדבר איתך על השם נמרוד, אבל בסדר. בעייתי, אבל אני זורם איתך. שיהיה לך בהצלחה. וישר כוח גדול על ה... דודו אולסן, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם. אנחנו סיימנו אחרינו בשעה וחצי המשדר המרכזי עם אמיר איבגי. אבל לפני זה, תחקיר מיוחד של ערוץ 20 בחסות משבר הקורונה, מבסס את הרשות הפלסטינית באמצעות תנועת הפתח, את החזיתה במזרח ירושלים. תחכה רגע. פעילי שטח של ועדות החירום כהגדרתן פועלים בשכונות במזרח העיר. ואוכפים את הנחיות הרשות הפלסטינית באמצעים האלימים. כל זאת על אף שמדובר בשטח תחת ריבונות ישראלית מלאה. הכתבה של ברוך ידיד, ראש דסק לענייני ערבים, לפניכם. להתראות.